תודה רבה למירי מסיקה. אריק איינשטיין, זמר, שחקן, קומיקאי ויוצר. כמו שאתם יודעים, כבר שנים שאריק לא מופיע מתוך בחירה, ועדיין הוא הזמר המושמע ביותר גם בשנים האחרונות. השירים שלו מאז ועד היום הם משהו אחר, משהו מעבר לזמן. השנה הפסטיגל בחר לעשות מחווה לאריק, והוא נתן את ברכתו, ואפילו הקליט עבורנו ברכה מיוחדת, אותה תוכלו לשמוע בסוף המחרוזת. גבירותיי ורבותיי, אריק איינשטיין. תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבין השאר הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, היא תביט אליי טובה וחכמה, היא שאלה כל כך וכמו תמיד צולחת, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, אמא אדמה, בוקר טוב לכל המאזינים, לכל המתאמנים מכל. ועכשיו אנחנו נשיר שיר בשביל שיהיה לנו בוקר. מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? את אותם השרים אתה לאן? מה אתה רואה כשאתה קם בבוקר? ברובם אתה מוצא אותה אחת, לא מוצא אותה אחת. מה אתה שומע כשהרוח מייללת? את השיר העצוב שלא ניתן. מה אתה יודע כשהרוח על הדלת? שנמאס לך לשמוע על הסף, לשמוע על הסף. בוקר לכי יבשה, למה את בוכה? כשאת בוכה את לא יפה, את לא יפה. די לך או די לך ילדה. כשאת בוכה את לא יפה, את לא יפה. ערב טוב. אני ואתה נשנה את העולם, אני ואתה אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה
Fenerbahçe 6, Galatasaray 5. Beşiktaş 5, Trabzonspor 5. Prezident Turgut Özal, gururun buldum. מה יהיה? אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. הוא מצחצח נעליו, מסרק שערו והולך עם מקל ומגבר. בוקר רוח קלה והנה בית ירוק, דלת אדומה, גלינג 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 בפעמון. בוקר טוב אדון שוקו, בוקר טוב אדון שוקו, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר. שוקו, שוקו, זה אדונים שוקולדים ברחובות צועדים הולכים, זה עם זה מדברים. בוקר רוח קלה והנה בית האור, דלת ירוקה, בלינג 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 בפעמון. לפני צהריים טוב, לפני צהריים טוב, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר. הזמנתי בין 5 ל-6 שקיעה. רוצה לבוא? אהבה. אני יודע איזה חומרים יוצרים את התרכובת הנפלאה הזאת. רוח של ערב, חומר בצמרת. למי היא זמרת? אני אגיד לך. לי ולך, לי ולך, לי ולך. תגידי לי, מי שאני אלך? אל מי יש לי ללכת? את הרי אשתי, לא? אני אוהב אותך, לא? אני אוהב אותך, לא? אני אוהב אותך, או מה שנקרא את הלב, שמה שאני אתן לך את זה בכתב. עטור מצחך זהב שחור, אינני זוכר אם כתבו כך בשיר. מצחך מתחרז עם עיניים ואור, אינני זוכר אם חרזו כך בשיר, אך למי שתהי חייב להישיר. לא? חלוקי חברות תמרירי ברק, את בו מתעטפת תמיד לעת ליל, לא הייתי רוצה להיות לך אח. לא נזיר מתפלל לדמותו של מלאך, ורואה חלומות עגומים של קדושה, ולמולו את אישה. את אוהבת להיות עצובה ושותקת, להקשיב לסיפור על קרוב, על רחוק, ואני שלא פעם מביט בך בשקט בין כל ודברים, שוכח הכל אודות אחרים. עטור מצחך זהב שחור, יקרב אל שפתיי כחרוז אלי שיר, אז אלחש באוזנייך עד בוקר עד בוקר שיכור. עטור מצחך זהב שחור. וואלה. אלסו, שמחה רע. מה הוא קופץ? גפן. בספר דברי הימים שירבעם בן נבט אמר לו צאצא איש אדומים, וכמו כן אמר שלמה המלך בספר דברי הימים בפרק כ"ז שאמצא לך לבדמה הגפן. 16 נקודות. שיופע שמועדי. מה הוא קופץ? וואו, בסדר. בלשונות רבות מספור דיברנו, וזה את זה כמעט בכלל שלא הכרנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ורק מקום אחד רצינו ואהבנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ואל הארץ
שיירה מן המאה שעברה רחוקים כבר היוצאים ניכרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרק לראות את סוף הדרך ועכשיו אומרים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו לא ימשיכו בלעדינו זוהי הרפתקת חיינו ומכל הגלויות ועם כל הבעיות מסביב יהום הסער בקושי והצער אבל יש על מה לשמוח יש עוד עומק יש עוד כוח ונמשכת שיירה מן המאה שעברה רחוקים כבר היוצאים ניכרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרק בלי לראות את סוף הדרך ועכשיו אומרים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו לא ימשיכו בלעדינו זוהי הרפתקת חיינו החלום שלי זה לעשות איזה משהו גדול, משהו שישפיע איכשהו על דבר מסוים, ישפיע על איזה ארץ, מדינה, אני לא יודעת, אבל משהו גדול בשביל להיות מפורסם או בשביל להביא תועלת לחברה? בשביל להרגיש כזה מסופקת. מה אתה אומר על זה? יפה. ממש יפה. הגוזלים שלי עזבו את הקר, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקר, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום, אז מה פלא שאני קצת דואג. עוף גדל, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. אני יודע שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן, אבל עכשיו שבא הרגע, אז מכניס קצת בגרון, מכניס קצת בגרון. אז זהו זה גוזלים שלי, עכשיו אתם עוזבים את הקן. עופו לאן שבא לכם, רק תשמרו על עצמכם, כי אנחנו אוהבים אתכם ודואגים לכם. עופו לשלום גוזלים, רק אל תשכחו לבקר. עוף גדל, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך, גור לך. תודה רבה ולהתראות בפסטיגל 2012. פסטיגל משוכלל, כמה קל להדליק, לשחק, להבליק, בוא לפסטיגל. פסטיגל וירטואל דיגיטל